כאן יוצאות, כאן עפות, מחייכות, נוצצות, שהקשתות אותנו כאן עודפות. חברות חזקות, כאן ביחד שרות, בחיוך אתכם אנחנו עודפות. כשהמוזיקה מתגברת, אתם אמרים, דבר אותנו לא יחזור. אנחנו עם קסומות, נהיה כולנו יחד. אנחנו עם קסומות, שומרות על השטח, שומרות על חברינו, לכן כוחנו רק יגדל לנצח. אנחנו עם קסומות. פלורה הביסה את אייסי, מלכת השלג, כשהיא משתמשת בכישוף המיוחד שלה, והצילה את היליה מהכיפאון שבו היה. בינתיים, בנות ווינקס הצליחו לרפא את פירווד מהכישוף שהיה עליהם, והורידו את החנית הכסופה מהטוטם. בעזרתה, אלדורה יצרה את המפתח לקובץ האגדות, דבר שאמר שסוף סוף הפיות יוכלו לנעול את הספר הקסום. אז, מה יש לנו כאן? אולי הצלחתן לעבור את המבחן הראשוני. אבל אתן עדיין צריכות להוכיח את מקומכן בקרב כל המחשפות של המגדל המעונן. כן. בואו נראה מה תוכלו לעשות בכישופי ההתקפה שלכן. מפוצץ כוח כבידה! בפעם הבאה תנסי גם לכוון. משקל! אני מרגישה כבדה כל כך. משיכת כוח מגנטי! נו באמת, אני מקבלת סחרחורת רק מלהסתכל! וואו, אחיות שלי, תעבירו את תשומת הלב שלכן אליה. וגם לזאת שכאן. טוב ככה, יותר טוב. הם למדו את זה, הם הכי טובות. כל הכבוד, אתן שתיכן טובות מאוד. שתיכן יכולות ללמד את שאר המחשפות הפתטיות שכאן דבר אחד או שניים. טריקס, אני רואה עכשיו את בנות ווינקס, הן פונות לכיוון הזה. משוחרות. נו כבר, תנקו את המקום הזה, יש לנו אורחים בדרך. אם הן ינעלו את קובץ האגדות, אני לא אוכל לשחרר משם את אשרון. אין מצב שהן יצליחו להיכנס למגדל המעונן. תשאירו את זה למחשפה הגדולה של האשליה. ווינקס, סוף סוף הגיע הרגע שלא חיכינו המון זמן. בעזרת המפתח הזה, אנחנו נשים סוף לאיום של קובץ האגדות הזה לנצח. רק שנייה, משהו כאן לא בסדר. תסתכלו! המגדל המעונן, הוא נעלם! חכו רגע. לא, הוא פשוט בלתי נראה. אני יכולה להרגיש בקסם השלילי שלו. הוא יותר מסתם בלתי נראה. אפילו קסם הזיהוי המוצלח שלי לא מוצא אותו. אני היחידה כאן שמודגת מכך שיש בית ספר שלם מלא לגמרי במחשפות שמנועל על ידי בנות טריקס ואנחנו לא יכולות לראות אותו? סטלה ממש צודקת, להישאר כאן זה מסוכן. אנחנו צריכות לחזור עכשיו לאלפיה. עשיתם את הדבר הנכון כשחזרתם לאלפיה? אבל עכשיו אתם לא תדעו איפה נמצא הקובץ האגדות הזה. לא, קט, אל תחמירי את המצב, אוקיי? אנחנו צריכות את העזרה של כולן. ואם כבר מדברים, אז איפה סטלה? היא בבוטיק שלה, לוקחת קצת זמן סטלה לעצמה. כל כך הרבה אפשרויות. לא, את זאת ולא את זאת. בואו נראה. את זאת. לא, בואו ננסה את זאת. או, מי זה שם? רק שנייה אחת. אני באה. אה!
היי, הכל בסדר כאן איתך? ברנדון, מה אתה עושה כאן בכלל? טוב, זה יום השנה שלנו. אז חשבתי לעצמי שאולי נצא החוצה ונחגוג קצת. יום השנה שלנו? אוהו, זה באמת היום? איך יכולתי בכלל לשכוח? אני אומרת שנעוף לנו לסולריה. או, קול. את מכירה שם איזו מסעדה טובה? אני מכירה את המקום הכי מושלם. בוא כבר! חייבת להיות דרך להצליח. מה שאנחנו צריכות זה כישוף מבטל בלתי נראות. אני יודעת. בוא נחפש איזה כישוף בספרייה של סולריה. הספרייה הכי גדולה בכל הממד הקסום שלנו, אבל הגישה אליה מותרת רק למלאכים. אז איך את מציעה שנשכנע את אבא שלך לתת לנו גישה לשם? בפעם הקודמת שבדקתי, הוא לא היה אדם שהיה קל כל כך לפנות אליו. זו ממש לא תהיה בעיה. יש לי עוד הפתעה קטנה בשרבול. תשמחו עליי. היום מציין את המאורע הנדיר ביותר שבו שלוש השמשות של סולריה מתאחדות יחד בשמיים. הייתי רוצה לברך את כולכם לרגל הצפייה באירוע הנדיר הזה. יאי, תודה רבה. או, וגם הגענו ממש בזמן. בואו נברך את היום המאושר הזה בשמחה ובחגיגה. וכפי שהמסורת שלנו מורה, המלך של סולריה יוותר על הכוחות שלו למשך יום אחד. על מה בכלל הוא מדבר? וייתן את המלוכה וגם את הכתר שלו לבת האהובה שלו. זה לא אומר שבעצם... כן, אני המלכה ליום אחד. אז, זה אומר שאני אצטרך לקרוא לך עוד מעלתך? רק בכל פעם שאתה תפנה אליי. אתה תעשי אותה מיתרת עוד מעלתך. סטלה. וכולכם יכולים להיות בטוחים ורגועים שמי שתייעץ לסטלה בחובות המלכותיות שלה היום תהיה אמא שלה לונה, וגם אני אעמוד שם לצידן. אנחנו תמיד ידענו שהיא מלכה עמוק בלב שלה. ברוכה הבאה, המלכה של סולריה. תחי סטלה! תחי סטלה! זה פשוט מדהים! תחי המלכה סטלה! איזה יופי! היא מלכה מדהימה! אנחנו צריכות לצלם כדי לסגור את היום הזה. וואו, מגניב. אז מה אני צריכה לעשות קודם? לאפשר לנו גישה לספרייה שלכם, הוד מעלתך. אני מאשרת לכם גישה. תודה לך, הוד מעלתך. שיהיה בהצלחה, ווינקס! או, הספרייה מלכותית! לא הייתי כאן! אני חושבת שאני אשאר עם המלכה! אין דבר יותר יפה מספרייה מלכותית כזאת! והספרייה הזאת ענקית! שיהיו שם, ווינקס! אנחנו נביא לכם את הספרים! אלה נראים לי מבטיחים! ואסור לנו לשכוח גם את כל הגף ומנויות השמיים! טוב, זה שירות מעולה! ממש כפי שחששתי שיהיה. דפני, מה קרה? זה כזה כיף! נראה כאילו את הכישוף של טריקס אי אפשר בכלל להסיר בקסם של פיות. צריך למצוא פתרון אחר. כתוב כאן שקסם של פיה חייב להיות מחובר יחד עם מאסטר הטכנולוגיה. או, נהדר. נוכל לעשות את זה, נכון, טקנה? לא לבדנו. אני אצטרך לשלוח את כל הנתונים האלה לטימי. הוא יוכל לעזור לי במחקר הטכנו הקסום הזה. אוקיי, ספרים, תחזרו למדפים שלכם. בבקשה, תצעדו קדימה. אתם יכולים לדבר עכשיו עם המלכה. עכשיו אנשי חצר יבקשו ממך בקשות שונות. אמא שלך ואני נהיה כאן כדי לעזור. הוד מעלתכם, מלכה שלי. הייתי רוצה למלא את המרפסות המלכותיות באדמה ולהפוך אותן לגנים מלאים בירקות טעימים. זה יכול להיות נחמד? אני ממש לא אשה את זה. אני אצטרך לחזור אליך עם תשובה. הבא בתור, בבקשה תתקרב למלכה. הוד מעלתכם, הכלבים של השכן שלי מאירים אותי כל הלילה. הייתי רוצה חוק שיאסור נביחות אחרי שהשמש הוקעה, טוב? רעיון מצוין. אל תהיה מבוכח. אוף, זה ממש קשה. ההכרזה הראשונה שלי היא שאנשי החצר יגיעו אליי עכשיו רק עם שרות טובות. או עם מתנות. סטלה, זה לא חלק מהמסורת העתיקה שלנו. כן.
הפעם אני לגמרי מסכים עם אמא שלך. אתם רואים? אלה כבר חדשות טובות. ועם חדשות טובות מגיעה מסיבה אפילו טובה עוד יותר. עכשיו בואו נעשה קצת כיף חיים. יש לי הרגשה שהיא לא לגמרי קראה את ההגדרות של מלכה. או, נהדר. עכשיו גברת שמש הקטנה שלנו יכולה להוסיף מלכה לכל התארים. טוב, חייבת להיות דרך שבה נוכל לנצל את זה לטובתנו. כן, בואו נשתמש בסמכות שלה בתור יתרון שלנו. סלינה, יש לי בדיוק סיפור מתאים הפעם. פיו, אני תשושה לגמרי. אתן לא רוצות לרקוד קצת? טוב. כן, את צודקת. ריקוד זה די מיושן. הגיע הזמן לעשות משהו אחר. המסיבה הזאת נגמרה, אנשים. הגיע הזמן להפסיק. ועכשיו מה נעשה? שעמם לי נורא. מותק, אולי את צריכה לחשוב על קיום פגישות חשובות או כינוס כל בית המלוכה יחד. את תהיה מצחיקה, אמא. יש לי יום שלם לזה. יהו! היי, שומרים? אתם כל כך לא באופנה עכשיו. הנה, בבקשה, תסתובבו עכשיו. זה לא בדיוק מצליח לי. סטלה, אני חושבת שאת לגמרי מפספסת את העניין. כן, את צודקת. סגנון הטוקסידו הזה ממש לא... ממש לא מספיק. אופנה להסתדר. סטלה, אני קיוויתי שנוכל לצאת לדייט יום השנה שלנו, אבל אולי לא אם את מתכוונת להמשיך להתנהג כך. כן, רעיון מעולה. הארוחה מוגשת עכשיו. נו כבר, למה אתם מחכים? כולם לשבת. נכון שזה ממש נפלא? ברור, אבל אני בעצם קיוויתי למשהו כזה אינטימי יותר. ממש לא יאמן. איך אתה מעז לפגוע ככה בנדיבות שלי? היי, מה קורה כאן? אני אספר לכן, הכוח של המלוכה לגמרי עלה לה לראש. אני כאילו כל כך עייפה מזה, אני צריכה זמן לעצמי. טוב, אנשים, תפנו את המקום בבקשה. אני חשבתי שזה אמור להיות משהו כיפי. טוב, יש לי הרגשה ממש טובה בעניין. פעם אחת, לפני שנים, הייתה מלכה מרושעת. שהחזיקה בידיה ראי קסום! תחשף את הנסיכה הקטנה ואז תשחיר את הלב שלה. אוה, איזה יופי! אני ממש מתה על מתנות! וואו! טוב, זו הדרך הנכונה לברך מלכה. שלום, סטלה. המלכה הכי ראויה בכל רחבי המימד הקסום שלנו. אוה! סוף סוף מישהו מפגין כלפי את הכבוד המלכותי הראוי לי. אז מתברר שהבת שלי קצת נסחפה בכל העניין. איך אני אאלץ את סטלה להתנהג כמו מלכה אמיתית? כפי שאנחנו יודעים, רדיוס, צריך זמן להתרגל למעמד הזה. אז תהיה סבלן. אנחנו ננסה לדבר על ליבה, הוד מעלתך. שיהיה לכם בהצלחה עם זה. זהו! לא... זהו! ככה הרבה יותר טוב. מעניין אותי מי שלח לי את זה. מה שבאמת חשוב הוא את, מעל הכל. הרי את המלכה הכי יפה בכל רחבי המימד הקסום הזה. אוי, תפסיק. אל תלך לשום מקום, ראי. אני צריכה לטפל בכמה דברים. אתם כולכם מנעתם ממני את הזמן שלי רב הערך כמלכה. בגלל זה אתם חייבים להיענש עכשיו. מספיק עם זה, סטלה. ההתנהגות הזאת שלך באמת מוגזמת לגמרי. כן, אתה צודק, אבא. אני לא אבקש יותר עצות ממך. מעתה והלאה, על פי פקודה מלכותית, אסור יהיה לך לדבר יותר. סטלה, תפסיקי. זה המלכה סטלה בשבילך, בלום. זו לא הדרך שבה מלכה וגם לא פיה מתנהגת. טוב, אם אתן לא רוצות להיות חברות שלי יותר, אז אני אמצא חברות חדשות.
חברות שלגמרי יבינו אותי. כמו כמה מכשפות. מלכתי? ברוכות הבאות, חברות. מכשפות! תזוזו אחורה. הבנות האלה יקבלו יחס של הרבה כבוד והערכה. והנה הלך הניסיון לדבר איתה. אנחנו פשוט נצטרך להמשיך להשגיח עליה בינתיים. אני הולכת לנוח לי קצת. מכשפות, חברות שלי, תוכלו להרגיש כאן כמו בבית. ועכשיו הכיף האמיתי עומד להתחיל. אז פיות, אתן רוצות לשחק? הזמנה לכולנו מהמלכה בעצמה. כל הכבוד לך, סלינה. אני תמיד רציתי לבקר בארמון של סולריה, אבל אני חושבת שאני אצטרך את התגבורת טובה של קובץ אגדות. מה דעתך ללכת לשם בתור אלה? ממש מקסים. יש לי רעיון ממש מעולה. רק שנייה, אני לא יודעת למה סטלה הביאה אתכן הנה, אבל אתן חייבות לכבד את הבית שלה. בואו נראה, למה אנחנו נהפוך אתכם עכשיו? לחזירים? די משעמם. אבל די מצחיק. לא, זה מה אתם עושות? המלך רדיוס, אתה רואה שהשומרים שלך כאן בסכנה, ואתה עדיין מתחבא לך כאן בפינה? איך אתן מעיזות לדבר אל המלך בחוצפה כזאת? מספיק עם זה! כן, ומה בדיוק את מתכוונת לעשות בעניין? מה שאנחנו תמיד עושות. מצילות את כולם. דפני, הנימפה של סייר אניקס. ווינקס קסום, בלומיק! לילה, הפייה של הגלים! טקנה, הפייה של הטכנולוגיה! פלורה, הפייה של הטבע! מוזה, הפייה של המוזיקה! בלום, הפייה של אש הדרקון! לכו לנסות לדבר עם סטלה. תנסו להבין מה נכנס בה פתאום. אין בעיה. סליחה רגע, חזירונים. כדור דרקון אדום! הכישוף הזה יגן עליכם. תודה לך. תודה לך על הכל. או, אנחנו נחזיר לכם את הבת שלכם. מרבולת לילך! אין לכן שום סיכוי כאן, מכשפות. נו כבר, תעזרו לנו להילחם במכשפות. אנחנו לא יכולים, על פי הפקודה של המלכה. אז לפחות תנסו להגן על המלך רדיוס והלונה. דפני! חייבת להיות דרך להוריד מאיתנו את המכשפות האלה. טוב, שלום לך, המלכה סטלה. דארסי, ברוכה הבאה לסולריה. נעים כל כך לארח אותך כאן בארמון שלי. סטלה, תיזהרי שם. מה בדיוק אתה עושה? תפסיק! בדיוק כמו כל המכשפות כאן, דארסי היא אורחת מיוחדת של המלכה. הראי שלנו! לא! אוי, לא! ברנדון! מה את עשית לו עכשיו? תסתלקי מיד מהארמון שלי! אין בעיה. אבל אני אקח את זה איתי. אם תרצי את זה, תוכלי למצוא אותי שוב בעולם של קובץ האגדות. לא! אני כבר אחזור הנה, ברנדון. אני צריכה להציל את הכתר שלי. לא! חכי רגע! ווינקס קסום! מיתיקס! מיתיקס! סטלה, הפייה של השמש הזורחת.
איפה אני נמצאת? זה ממש מדהים. אף פעם לא הבנתי שהעולם של סולריה מחובר למקום עתיק ומיסטי כזה. אני חייבת ללכת לבדוק את זה. ברוכה הבאה. אני אריאדנה, השומרת של המבוך הזה. מה שאת מחפשת נמצא שם בפנים. זה ממש קול. את יודעת, מסכות הן כל כך שנה שעברה. או, באמת יותר מדי חשוך כאן. איפה אני עכשיו? אולי זה בכיוון הזה. או, המקום הזה עושה לי צמרמורת. אני אמרתי שאני ממש שונאת מבוכים? במה כבר סיבכתי את עצמי הפעם? אוי לא! לא כבר, סטלה. את צריכה להחזיר לך את הכתר הזה. תראו! רק שנייה. מה? טוב, בואי נתערב שאת לא חשבת שדבר כזה יקרה. סטלה נכנסת למבוך קסום בעולם של קובץ האגדות וצריכה להילחם נגד מינוטאור ודרסי. בזמן שסטלה נאבקת למצוא את דרכה אל מחוץ למבוך, היא מסתכנת בכך שהיא תיתקע לנצח בתוך עולם קובץ האגדות. סטלה תצטרך את כל האומץ שלה כדי להתגבר על הכוח האפל של דרסי.